מה קורה חברים? ערוץ גוך שטיין פליי קדימה? ממשיכים. מקווה שלא יהיה עוד פעם את היצור המאפן הזה שאי אפשר להרוג אותו בשום צורה שהיא. אתה צריך לראות עליו מיליון פעמים. זה בוס, הבוס הכי קשה במשחק. מה זה החרטות האלה? למה עושים דברים כאלה? זה משגע, יאללה. אוקיי, אנחנו פה. קדימה. אנחנו פה, קדימה. I wish I believe God were looking out for us right now. But I think we're on our own. מי מחפש אתכם? זה אני אקח. I think this panel and the numbers on the doors are connected. מה? דלתות מחוברות, דלתות, הפאנל והדלתות, איזה דלתות, איזה פאנל, מה מדבר? וואו, זה שצועק. או, אני לא רוצה להסתבך איתו. שתיים משהו בסוף. שתיים... בסוף שתיים, כל שתיים בסוף, כל סטרפ חוונה מסו איזה דודה שלהם. מה קרה? זה הרגיל, זה סתם רגיל. זה סתם רגיל. איזה פאנל, מה הוא דיבר? איזה פאנל מחובר עם מה? הפאנל הזה? אוקיי. טוב, קודם כל, מה שם? משהו... אפס... אפס באמצע. לא רואים כלום. מאיפה אני יודע קומבינציה אבל? גם פה הכל מחוק. איך אני יכול לדעת מה הקומבינציה? יש שם קופסאות. אפס באמצע. וזה גם פתוח, זה גם צריך לפתוח עם הדבר הזה. מאיפה אני יודע מה רשום פה? הכל פה מלוכלך. אולי מצלף? אני חושב אפשר לראות. אפס... לא, אתה לא יכול לראות, כל הפיקסלים פה סגורים. אי אפשר לראות בכלל. אין, זה סגור כל כך טוב עם הפיקסלים, שפשוט אי אפשר לראות, מה זה השני? אפס אחד שתיים אני יכול לפתוח, זה בטוח. אפס אחד שתיים אני יכול לפתוח, זה 100%. מה? דווקא הדלת הזאת נפתח. דווקא הדלת הזאת נפתחת. נפתחה, נפתחה, דווקא הדלת הזאת. דווקא הדלת הזאת. דווקא הדלת הזאת. סתום את הפה, סתום את הפה. ועוד חי. דווקא הדלת עם היצור הכי מעפן פה במשחק כן נפתחת, נפתחת, נפתחת. שטויות. אין לי כדורים, זהו, נגמרו לי כל הכדורים מהבוס ההוא שם, מה שהיה לפני. איך מחליפים? מה הוא רוצה? יש לך רק שתי אופציות פה. מה שם? אפס בסוף. אחד, אפס. שתיים, כלום. שתיים. אפס.
אבל כל הקטע שאתה יכול גם נראה לי... או שלא. זה בסדר, זה פשוט. אין פה הרבה קומבינציות שאתה יכול לעשות. זה אני אקח. אתה מה, איזה מספר? 012. 012. 0, 1. תני לו בראש. יאללה, צא. עוד אחד. כדורים לצלף. בסדר. וכדורים לשאטגן, זה היה שווה. זה היה שווה. אוקיי, ושם בסוף מה? 2-0-1 או משהו כזה. 2 בהתחלה. 2-0-1? לא. 2-1-0? יופי. Got it. יאללה, לך יד ראשונה. מת, חיים, מי זה? זה ההוא. הבעייתי, זה הבוס הבעייתי. לא, אל תגיד לי שזה עוד פעם יבוא עכשיו. אני לא מאמין שעוד פעם יבוא. זה יותר מדי קשוח. כבר קמים, כבר קמים, כבר החבר'ה קמים. יאללה, חבר'ה. טוב, בואו נראה מה יש פה. עוד דלתות. עכשיו אני מכיר את השיטה, זה בסדר, זה יהיה יותר פשוט. מה יש פה בפנים? אי אפשר לראות. 2 משהו, לא יודע מה. פה מה? אופה, אבל פרח יש פה. אני לא יודע אם זה שווה לבזבז איזה 3 כדורים של שאטגן בשביל לקחת איזה פרח מאפן. זה פחות מעניין אותי, האמת. זה מה קרה לו? בוא נפתח את הדלת הזאת, נראה לי הדלת הכי, הכי בטיחותי שיש. אבל למה יש פה שתי שמות? למה יש פה שתי... זה? אפס... זה אפס משהו. אפס, וזה 2 משהו. אולי בפנים יש עוד איזה... זה ארגז או משהו כזה שאתה יכול לפתוח? אפס... nice security system. You just have to punch in the numbers on the doors. לא, בימא שלך. אפס... אפס... 2-1. It's open, let's go. רגע, רגע. 0-1-2. ומה זה שם בפנים? יש עוד מספר. מטף. מה זה המטף הזה? הוא נעלם. נו, נו, לאו, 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 לאו. אוי, לאו, נו, איפה חברה שלי? הבלזות לא עושה כלום. אני פה בבעיה, מה את עומדת שם ליד הדלת? יש שם עוד מישהו אחד, 2 משהו... 2 משהו. 2 2 2 1 0 2 1 0 לא. 2 2 0 1 אחלה. 2 0 1 אחלה. ופה יש פרח גם על הדרך.
מה זה, אי אפשר לקחת את הפרח? טוב, בוא נעשה קומבינשן. אוקיי. לפה. שלי, זה מה זה? ספרי. טוב, זה. פה מה? פה יש את ההוא עם האדום, הוא נראה לי עצבני, זה נראה לי ההוא הבעייתי. נראה לי הבעייתי, אני לא מתכוון לפתוח שם את הדלת, וזה מה? ופה החמור הזה שומר על הפרח. גם אני לא רוצה את הפרח, את האמת. אני מעדיף לחסוך שתי כדורים, והוא שם גם, לא. אני לא אפתח את הדלתות האלה. אני מעדיף לחסוך את הכדורים האלה של השאטגן, ומעדיף לחסוך את כל המערכות האלה שיתנו לי. כי רק עכשיו אנחנו התחלנו לשחק, והתחיל הבלגן עכשיו. Wait, I remember this place. Deborah must be close. Who? מי? את זוכרת את המקום הזה? איך את זוכרת את המקום הזה? אמרת שתספרי לי כל מה שאת יודעת ברגע שנגיע לכנסייה המזוינת הזאת. בינתיים לא סיפרתי כלום. Please be okay. דודה שלך. Please be okay. מי זה? מה זה? איפה רצה? Please, no. מה קרה? Thank God, it's not her. But where is she? מה יש לה מתרוצצת? הכל פה כימי, הכל פה בלגן, הכל פה מכשירים, הכל פה בלגן. אני מסתכל אם יש איזה משהו מסביב, כי עוד פעם, כל הבאסה פה, אם לא מראים לך, אם יש... She's not here either. Who are we looking for? איך היא משתוללת? Deborah, if you're here, give me a sign. דברה. זה דברה בראש לך, מי זאתי דברה? אסם את היורק, שטויות האלה, את היורק, את היורק. תורי, תורי, תופס אותי, בואי תעזרי לי. אסם, תורידו לי את כל החיים בגלל השטויות שלך. היא מתרוצצת, היא מחפשת את דברה הזאת, היא נתן אותי מפיצוצים פה, מרים לי מכות. לא לירוק, תן לו ביתה. אלה השדרוגים, אני אחפש איזה משהו שיש שדרוג סבבה. אל תשחק אותה, ליאון. הזכוכית נשברת לפחות? לא נשבר כלום. נו, מה עם דברה שלך? תרציני! מה זה הנשק הזה? מאיפה יש לנו M16? אכפת לי, שיצרח שם, אין לו את מי להביא. את האמת, אין לו את מי להביא שם, כל הזומבים מתים פה, שיצרח עד מחר, גם שם אכפת לי.
קרה? מי הורה? אני לא מבין. וואו. איזה כסף, איך היא... נו באמת, נו באמת, נו באמת, נו באמת. Are you gonna fill me in here or what? I will, it's just... We're running out of time. Please leave. תן לה לה, תן לה לה. חייב כדורים, אחרי הבוס המאפן הזה, שהוא לא בוס בכלל, כן, אחרי היצור המאפן הזה, לקחו לי את כל הכדורים, טונה של כדורים. אלוהים ישמור, מי זה שמה? זה מי זה? וואו, אלה מי? עכשיו התחרע איתם, יא אללה. הייתי יכול לא להיכנס לכאן. אבא נכנסתי, בטח הדלת היא הייתה סגורה. יכול להיות שהדלת ההיא הייתה סגורה. אין מצב שאתה חייב להיכנס לכאן, אין מצב שהם לא הכניסו אותך לפה. עידה אני מכיר. עידה אני מכיר מארבע. עידה אני מכיר אותה. מי זאת עידה? ככה נולדה? זאת עם ארבע, עם המיני האדום הזה, זאת היא? ככה נולדה? מה? Is this what you wanted to show me? No. I thought... What the hell did I just see, Ada? So that woman or whatever. You know her? Can. Kind of. Yeah. היא נולדה, ככה לא יכול להיות. בואי, מה את עומדת שם? שתיים אפס אחד, אל תגיד שאני צריך לחזור בחזרה. אני צריך ללכת עד לדלת, עד לשם בשביל לעשות שתיים אפס אחד או מה? או שיש פה איזה לחצן. הנה, שתיים אפס אחד. נו, וזה יקום עכשיו. זה יקום, זה שפה. שתיים, אפס. אחד. Good work.
אתה לא קם? מישהו פה בטוח יקום. מישהו פה בטוח יקום. פה זה בטוח. מישהו פה מהם בטוח יקום. זה בטוח 100%. אני מסתם משט גם פה נראה. קצת יותר בטוח, את האמת. עוד פעם, פה... לך, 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 לך. פה השטגן הוא לא ממש בטוח, את האמת. כמו ב... ברזנדנטים האחרים, שהשטגן הוא, אתה מסתובב איתו ואתה מרגיש בטוח. פה זה לא. פה השטגן זה בדיוק כמו אקדח וזה חרטה ברטה. אוי, כל הפאנלים האלה עכשיו, נו, מה? צריך את הגשר לפתוח. אה, פה צריך לעזור אחורה עכשיו. I get it. We have to activate them one by one. Why does everything have to be complicated? חכי, עוד לא התחלנו. אה, הכלבים למטה. נו, איך הוא תפס אותי? כן, כן, תראי בכלב, תראי בכלב. הכלב עדיף עכשיו חסל אותו. טוב, מה, טוב. Come on, Helena. We gotta activate this thing. תקלב עדיף עכשיו חסר אותו, כי אחר כך לך תדע. מי? ואיך אני לוקח את זה, אלינה? או, באים ובאים, באים ובאים. רגע, עם כל הזומבים האלה, איך? תן לו, תן לו. עם כל הזומבים האלה, חכה שנייה. אם חסית את כולם בינתיים, זה טוב. אחד יצא פה. תראו כמה. או שהם באים בסוף, אני לא מבין. מה זה פה? מה, לעלות על השולחן למה? אפשר לרדת פה למטה. מה יש שם למטה שאפשר לרדת? אנחנו נצטרך נראה לרדת פה למטה אחר כך. ולאן זה מביא אותי? לפה. זה הבוס. אוקיי, זה הבוס. זה הבוס. מזמן לא היה. מה זה מזמן? לא היה בכלל. זה יהיה הראשון. יאללה, אלינה, תחזיקי ממד.
נו, אבל נתתי לו מכה, נתתי לו מכה. איזה משחק פצוע זה באמת, וואו. מה זה, מאיפה? אוי, נו, כל זה מחדש עכשיו, יאללה, זה מעצבן. אני יורד למטה. הם באים אחריי. אה, באמת, הוא מציק, המשחק מציק רצח, ממש. ממש מציק. Come on, Helena. We gotta activate this thing. כל הקטע גם עם השאטגן, אתה לא בטוח בכלל. משחקים של הרזידנט, אתה לוקח את השאטגן, אתה יודע שזהו. אתה בטוח איתו. הוא לא מת, הוא לא מת. הוא לא מת. די לזרוק על השטויות. כמה צריך לראות בהם? כמה צריך לראות בהם שימותו? כמה? אתה קופץ, מה אתה קופץ? תראה, הם באים ובאים, באים ובאים, בלי סוף, בלי סוף. תראה, הם פשוט בלי סוף פה מסתובבים. הם פשוט בלי סוף פה, באים. מספיק, מספיק. תן לו כבר אולי מכה בראש או משהו. אוי, איזה זומבים מעצבנים. תראה, הם באים בלי סוף, אחי, מה זה? איזה מגזימים, יואו. זה כבר מעפן רצח. תראה כמה באים, ובאים, באים, ובאים, באים, ובאים, מה נסגר? לא, זה מה זה מעפן, באמת. אני שונא את הדברים האלה שפשוט בהגזמות. זה לא כיף לשחק ככה, אתה משחק את הכל אחר כל שנייה יורה, בזומבי בא, ובא, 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 תראה. וכבר סתם איזה משחק נהיה דפוק, מה זה? כל הקטע גם שתי כמה אתה צריך לראות עליהם. תראה, באים ובאים, תקן. אני שומע עוד באים.
יותר. אוי, שיהיו בריא, באמת, שיהיו בריא עם המשחק הזה. הוא כבר לידי. ומה אתה רוצה שאני אעשה בדיוק? לא הבנתי. בסדר, משאר גנבולים אחרים. מה הוא רוצה, מה היא רוצה שאני אעשה, לא הבנתי? צריך לחפות עליה או מה? אני באמת, אני לא בא להשחק במשחק. שמע, הוא מוגזם יותר מדי, הסתכל, באים ובאים כאלה. זה לא כיף לשחק ככה פשוט, זה כל הקטע. לא כיף לשחק. ממש לא כיף לשחק. תראה, רק יוצאים ויוצאים מהתעלות, יוצאים ויוצאים. בסדר. אני לא יודע אם אני אמשיך לשחק, באמת, הוא מעף גם. אותו סיפור כמו חמש, בדיוק. אותו חרא כמו חמש, בדיוק אותו חרא כמו חמש. לא סתם הם לא עושים את ה... איך קוראים לו? יותר כאילו כמו בארבע למשל, עשו את זה יותר יפה, יותר זה... אין, כי זה משחק מעף פן. כי זה משחק מעף פן. באמת, זה משחק מאף. הוא יותר יפה מחמש. איך אני מחליף את זה לצד השני עכשיו? איך אני מחליף את זה לצד השני? זה לא בשבילי הדבר הזה. זה בכלל לא רזידנט איביל, בכלל לא רזידנט איביל, באמת, בכלל. נגמור הכדורים, ומה? תראה, באים ובאים בלי סוף, בלי סוף. כן, עם שאטגן, תראה כמה אתה צריך לראות בו. יא, לא, לא, לא. אני אומר לך, זה נראה לי כבר הפרק האחרון. אני מאמין שזה הפרק האחרון. יש לי אמונה שזה הפרק האחרון. יש לי אמונה שזה הפרק האחרון. כן, בימא שלך, רק עכשיו שמת לב. We have to make a run for it. Come on! הם פשוט באים בלי סוף.
מה זה הבולשיט הזה? הם פשוט באים בלי סוף, מה? לא, זה מאפן, רצח. ממש גועל נפש, באמת. גם זה, גם חמש, גם שש, פשוט גועל נפש. והרזידנט איביל נראה לי הכי מגעיל שיצא למי פעם, באמת. הכי מגעיל. ממש על הפנים, באמת, על הפנים. מלא זומבים, אתה צריך לראות עליהם איזה 50 כדורים שימותו. פעם שאטגן היה, אתה יורה פעם אחת עם השאטגן, זהו, הזומבי אף. פה אתה לא בטוח, השאטגן פה זה כמו אקדח. מה זה החרטות האלה? עזוב אותך בקיצור. זהו בקיצור, עוד לפה. לא יודע, לא יודע, באמת, לא יודע, אני ממש אין לי כוח, לא בא לי בכלל לשחק, כי זה מאפן רצח, ממש גועל נפש, פשוט גועל נפש. נתראה, ויאללה ביי.